לשמה צריך מדינה פלסטינית? גברתי יושבת הראש, חברי חברי הכנסת, היום יצא ראש ממשלת ישראל לוושינגטון כדי לפגוש את הנשיא האמריקאי החדש דונלד טראמפ. כנסת ישראל נמצאת כאן בפני רגע הכרעה היסטורי. האם אחרי 50 שנה נחיל את הריבונות שלנו על 500,000 מתיישבים ביהודה ושומרון? השאלה הגדולה הזאת ניצבת לפתחנו, ומעטים הרגעים שבהם ההיסטוריה מבקשת מאיתנו להכריע. חבר הכנסת פריג', אף אחד לא הפריע לך כשהיית כאן בדוכן. אתמול התכנסו למעלה מ-1,000 איש באולם בירושלים ואמרו, אנחנו דורשים ריבונות. 80% מאזרחי מדינת ישראל חושבים שיש להחיל ריבונות על גוש עציון ועל מעלה אדומים. אנחנו נמצאים בפני רגע הכרעה היסטורי, ויש רוב בסיעת הליכוד להתחלת המהלך הזה, במהלך שנמצא כאן חברי השר ישראל כץ, חברי יהודה גליק. ירושלים רבתי, 50 שנה לאחדות ירושלים, ואנחנו צריכים לחזק את עיר הבירה שלנו. מאחר ואני נמצאת במשרד החוץ, בטח מעניין אתכם מה חושב העולם. כמעט כל היושבים כאן שמדברים על זה שמדינת ישראל חייבת ללכת לפתרון שבסופו נסיגה מחבלי הארץ שלנו, אומרים שזה בגלל העולם. זה מה שחושב העולם. אז תנו לי להקריא לכם מה חושב אדם שהוא לא מצביע ליכוד, קוראים לו ברט סטיבנס, הוא אחד מהעיתונאים הבכירים בוול סטריט ג'ורנל, ואת הדברים הבאים הוא כותב ממש לאחרונה, והכותרת היא מי צריך מדינה פלסטינית. וכך אומר ברט סטיבנס, לשמה צריך מדינה פלסטינית? המחשבה שמדינה פלסטינית שעסקה בין ירושלים לרמאללה תקדם שלום באזור נשמעת היום מגוחכת. עסקה כזאת, מותר גם להקשיב, חבר הכנסת עומר בר-לב, מותר להקשיב, אני מקריאה לך דברים שאומר בן אדם שהוא לא בדיוק חושב בעמדות שלי. חבר הכנסת אוחנה, אני מבקשת מצד הזה לפחות. בבקשה גברתי. עסקה בין ירושלים לרמאללה הרי לא תעצור את הקרבות בסוריה. עסקה כזאת לא תעצור את תוכנית הגרעין של טהרן. חבר הכנסת פריג', אני קוראת לך לסדר בפעם השלישית. עסקה כזאת לא תעצור את חמאס וחיזבאללה. אני מבקשת לצאת, לא? אתה מפריע, אני מבקשת לצאת מהאולם. ואז הוא אומר את הדברים הבאים. במשך הרבה שנים ניסיתם למכור את זה כאינטרס ישראלי. אינטרס ישראלי, נכון? אתם חושבים שזה אינטרס ישראלי, תשמעו מה הוא חושב על זה. הוא אומר, מדינת ישראל זקוקה למדינה פלסטינית לצידה, זה רעיון יפה בתיאוריה, אבל ישראלים אינם חיים בתיאוריה, הם חיים במציאות. ובמציאות במזרח התיכון, אותם סיכונים הם קטלניים. אומר ברט סטיבנס, ב-2005, בשנת 2000 ובשנת 2007, מדינת ישראל לקחה על עצמה סיכונים מרחיקי לכת, ובתמורה קיבלה בסיסי טרור. עונה בסוף, ומה באשר לפלסטינים? כולם שואלים. מה לסכם, גברתי, בבקשה? באשר לפלסטינים, הוא אומר שמי שרוצה באמת עתיד טוב יותר במזרח התיכון, מוטב שידבר על הנהגה פלסטינית ראויה, על חינוך פלסטיני ראוי ועל מציאות שבה לא יחלקו כאן סוכריות כשיהודים נרצחים על ידי פלסטינים.